שלום לכולם, אנחנו נפגשים שוב בהפטרת פרשת לך לך, והפעם עומדים לפגוש תולעת קטלנית, תולעת שבשנייה הופכת להיות מוטציה, שאף אחד לא יכול לעמוד בפניה, כובשת את העולם, לתולעת קוראים עם ישראל. בעצם ההפטרה רוצה להגיד, חברים, אברהם היה אחד, ותראו איך הוא שינה את האנושות. אדם אחד משנה היסטוריה, משנה תפיסת עולם, משנה תודעה, נלחם נגד אימפריות ומביס אותם. אז גם אתם נראים קטנים, ואתם הגנים הנכונים. מתחיל בקטן, עכשיו חלשים, בגלות רמוסים, והתולעת הרמוסה של הגלות, טיק טק, תהפוך למעצמה. קצת סבלנות, אנחנו מתחילים. למה תאמר יעקב אומר ישעיהו? למה תאמר יעקב ותדבר ישראל, נסתרה דרכי עם אדוני, ומלוא המשפטי יעבור? למה אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא לא רואה אתכם? זה שאתם מושפלים וזרוקים בגלות? תרגעו, מישהו פה עוקב כל הזמן. הלא ידעת, אם לא שמעת, אלוהי עולם אדוני בורא קצות הארץ, לא יעף ולא ייגע, אין חקר לתבונתו. הקדוש ברוך הוא לא מתייאש, לא מתעייף, לא מאבד כוח, הוא בורא את העולם, מנהל אותו, ואם משהו עוד לא קרה, או לא הגיע הזמן שיקרה. זה לא אומר שהוא לא יקרה בהמשך, הוא יקרה בזמן ובמצב שהקדוש ברוך הוא יחליט. לכן לא להתייאש מהחיקיון, מהציפייה, נותן ליעף כוח ולאין עונים עוצמה ירבה. ברכת הנותן עייף כוח, לקוחה מהפסוק הזה, הקדוש ברוך הוא לא רואה את העייף, נותן לנו לאבד כוחות, בדקה שהוא יחליט, הוא יקבל בוסט, תנופה, עזרה, כוחות מחודשים, וימשיך במסע שלו. אז עם ישראל, כל בן אדם בעולם, גם אם הוא עייף חסר כוח, הקדוש ברוך הוא נותן לו עונים ועוצמה, ומחיה אותו. לכן, אם אתה רואה אנשים צעירים, חזקים, אומות טריות וחדשות, מנהלות את העולם, תרגע. למה? כי יעפו נערים ויגעו. גם אנשים צעירים יעפו ויגעו. ובחורים קשה לי קשה לו. ומישהו בשיא כוחו, הוא בחור צעיר, הוא יתפרק. הכוח לא יחזיק מעמד. ולעומתם, במקום שבו הכוח הפיזי נגמר, קויי השם, מי שמקווה, הקדוש ברוך הוא, הוא מחליף כוח, הוא משנה את הכוחות, הוא מתחדש. יעלו עבר כנשרים, עבר כמובן כנפיים ארוכות. הטרמיקה מעלה את הנשר למעלה, הוא לא מתאמץ, הוא רק פורס כנפיים ודועה, דועה, דועה. ולכן מי שנראה לך זקן וכבד וקושי זז, אל תדאג. הוא יודע לנצל את משאבי האוויר והוא יעלה למעלה למעלה. וכוהי השם מחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים. וכמובן בזכות זה ירוצו ולא יגעו, ילכו ולא יעפו. אין מאמץ, הכל ברוגע, הכל בשמחה. זאת אומרת, אל תגיעשו מזה שאתם עם חלש, קטן וזקן. במקום שבו עמים הצעירים והחזקים והיפים והאמיצים יפסקו לתפקד, אתם תתחדשו מחדש. החריש אולי איים. מי מה שזה יקרה? תקשיבו, יש תקדים היסטורי. החריש אולי איים, ולאומים יחליפו כוח. יגשו אז ידברו יחדיו למשפט נקרבה. בוא לאימות, בוא למשפט, בוא נראה מי ינצח. אתם יודעים למה אנחנו ננצח? כי מי העיר ממזרח צדק יקראו לרגלו? למי קראו מהמזרח? מחרן, מאור כסדים, לבוא לארץ ישראל. ייתן לפניו גויים ומלכים. הגויים והמלכים כולם נופלים לפניו. ירד, ייתן... ומלאכים ירד, ייתן כאפר חרבו, כקש נידף קשתו. הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו, הוא רודף אחרי המלאכים שלוקחים את לוט, בורחים צפונה, חוזרים חזרה צפונה, והוא לבד, החיצים שלו עפים כמו קש, החרב שלו מרסקת את פרודות, את האויב, כמו אפר. ואברהם רודף בעצמו עם אנשי ביתו, מחברון עד דן, ומדן עד חובה, אשר משמאל לדמשק, מצפון לדמשק, ו... מלכי האימפריות הגדולות ביותר בעולם בורחים מבניו. הנה אחד קטן, זקן, שהקדוש ברוך הוא רוצה, גם מטאטא יורה, וזקן בודד מנצח אימפריות אדירות. אז עם ישראל תירגעו, הכל בסדר. אתם מפחדים מעבודה זרה? קשקוש מקושקש. ראויים ויראו, קצות הארץ יחרדו, קרבו ויתאיו, כולם יבואו לקדוש ברוך הוא לעם ישראל. איש את רעהו יעזורו, לאחיו יאמר חזק, הם יעודדו אחד את השני. הם יראו שהכל מתמוטט להם, הפסלים שלהם נופלים, הם נזרו לעזור אחד לשני. ויחזק חרש את שורף, מחליק פטיש את הולם פעם, אומר לדבק טוב, ויחזקהו במסמרים לא ימות. איזה צחוקים.
עבודה זרה יש בה משהו? הגויים בהיסטריה, הם תחזקים את עבודה זרה שלהם. הם מרימים אותה, משפצים אותה, מדביקים אותה, איך כל אחד עוזר במשהו, אחד מרתך, אחד דופק את המסמרים, אחד מייצב את הבסיס, אחד שם את הסולם. חברים, זה קשקוש, זה לא עובד, זה בדיחה. זה מזכיר כהני דגון, שדגון נופל לפני ארון השם, ומרימים אותו, את האל שלהם. אל שצריך שירימו אותו, הוא לא כדאי לעבוד איתו. לכן עם ישראל, אם אתם דואגים מהאמונות האחרות, מהעבודה זרה, זה קשקוש, זה לא מחזיק מים. זה בדיחה מהלכת כבר עכשיו. אבל אתם שלי. הנה מגיע הבראה ככה בלייב, ממש שם המפורש. ואתם ישראל, עבדי יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי. סבא רבא רבא שלכם אהב אותי, אני איתו, אני לא עוזב אתכם. אשר החזקתיך מקצועות הארץ, הגויים מחזיקים לעבודה זרה. היהודים, האל שלהם מחזיק אותם. ומאצילי הקראתיך, ואומר לך, עבדי אתה, בחרתיך, לא מאסתיך. אין, זה לא בחירה הפיכה. אני לא מאסתיך, גם אם נראה שעזבתי אתכם, הבחירה היא בלתי הפיכה, אני לא מאסתיך, אומר הקדוש ברוך הוא. אל תראה, כי עמך אני, אל תשתה, כי אני אלוהיך, אם אצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. בדיוק, אם הגויים תומכים, מחזיקים, משפצים ומאפסים את העבודה הזרה שלהם, הקדוש ברוך הוא בדיוק עובד הפוך. הקדוש ברוך הוא מחזיק, תומך, משפץ, מחזק אותנו. הוא מקור הכוח שלנו, בניגוד לעבודה זרה, שעובדיה הם מקור הכוח שלה. אוקיי? לכן, אין סיכוי שמישהו ינצח אתכם. גם אם זה נראה כרגע שהגרמנים הולכים את ההיסטוריה, הטורקים לפניהם, לפניהם הצלבנים, המוסלמים, חבר'ה, קשקוש. על הן יבושו. אל תראי תולעת יעקב. אל תראי תולעת יעקב, מתי ישראל. אני עזרתיך לעם אדוני וגואלך קדוש ישראל. עם ישראל נחז בוחש שהוא תולעת, שהוא חלש, שהוא קטן. אל תדאג. אז מה אתה תולעת? הנה שמתיך למורג חרוץ חדש בעל פיפיות. התולעת תהפוך להיות מורג. מורג זה כלי, כלי חקלאי שמשתמשים בו בגורן. יש הרים הרים של תבואה, מריצים על גבי התבואה פלטה מעץ עם סכינים משוננים בתחתית שלה. השור, לא תחסום שור בדישו, מסתובב עם המורג ודש את התבואה, ונדבר שכל ההרים הענקים של התבואה זה רק אשליה. הרוב זה קש, זה הרבה אוויר. אחרי 30-40 דקות של סיבובים של המורג עם השור, לא נשאר מההרים האלה שום דבר, קצת תבואה מפוררת שצריכים לזרות לרוח. לכן, הגויים נראים ערימות ענקיות, הרים עצומים. תרגעו, התולעת שלנו, תתבר שהיא מורג, והיא תקטוש את כל האויבים שלה. עוד פעם, אל תראי תולעת יעקב, מתי ישראל, אני עזרתיך נעמד עניי, וגואל לך קדוש ישראל. הנה שמתיך למורג, חרוץ וחריצים, חדש, משונן, בעל פיפיות, להבים. תדוש הרים, הרים של תבועה, ותדוק, יהפוך אותם להיות דקים דקים דקים, מהר גבוה לאין סוף, פתיתים של מוץ וגרגירים, וגבעות כמוץ תסים. הגבעות של התבואה יהפכו להיות הרי מוץ שיפים ברוח. בקיצור, עם ישראל חושב שהוא חלש, אבל הוא לא חלש. המוטציה בדרך, זה כבר קורה. ולכן, אל תתייע שהוא ממה שהגויים אומרים וחושבים. לכן, מה שהבא בא אחרי הדייש, מגיעים בגורן לזריע, זורים לרוח, לוקחים את הרסק של הקש עם הגרגירים, הופ, מעיפים לו, ברוח לא חזקה מדי, ולא חלשה מדי. כי אם היא חזקה, הכל אף לכל הרוחות, ואם היא חלשה, הכל נופל מעורבב בגורן, ברוח ככה חרישית של בין ארבעים, והמוץ אף למראה, 3-4-10 מטר הלאה, הגרגירים נופלים כאן חזרה על ידינו. אחרי הקסח הגדול עם הגויים, הקדוש ברוך הוא יעשה תהליך ברירה. יעופו המוץ, יעופו מכאן כל הרשעים, יעופו מי שמשיבה אותנו, ואנחנו נרד חזרה לגורן בשמחה ובנחת. ולכן, אומרת ההפטרה, חברים, חלשים זה זמני, תולעת תהפוך להיות מורג, פחדים מהגויים זה בדיחה מהלכת, תתחזקו ותראו לאן תגיעו, התחזקנו, תראו לאיפה הגענו, שבת שלום.